אני רוצה עוד טיפה לחדד את הקרב הזה בין ליברמן לחרדים אתמול, שבאמת חצה כל קו אדום, אבל עוד רגע, אסון. תובנה קצרה אסון. לגבי... מה? הקרב הזה. אני לא שומע אותך עוד פעם. אמרתי שהקרב הזה הוא אסון. אסון, תכף נדבר על זה עוד רגע. חבר הכנסת יעקב אשר, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. אפס קראתם לליברמן אתמול, שמעתי כמה וכמה ח"כים, עד כדי כך הוא פגע בכם? איך אתה מגדיר את מה שהוא עשה אתמול? שמעתי את יעקב אומר אסון. זה אסון לציבוריות הישראלית, לא לציבור הדתי. אדם שעומד ונהנה מכל רגע, לשחק בלגו עם כל המדינה, לפרק, להרכיב, להרכיב, לפרק, לטעות אשליות אצל גן שהוא הולך איתו, ואחר כך לטעות את אותם אשליות אצל נתניהו, העיקר כדי שהם לא יסתדרו גם ביניהם. הבן אדם הופך את כל המערכת הפוליטית, ובסופו של יום כשהוא מגיע למסיבת עיתונאים ויודע שאין לו מה להגיד, אז הוא לוקח את הציבור החרדי. אבל מדהים, הייתם שותפים לדרך כל כך הרבה שנים, שיתפתם פעולה, הוא היה חבר של אריה דרעי. המילה להגיד שותפים לדרך על ליברמן היא דבר שהוא לא קיים, כי אין לו דרך. בסך הכל היה לנו הרבה מאוד שיתופי פעולה, אף פעם לא הפריע לו כביכול מה שמפריע לו היום, ואתה יודע... כולם יודעים שלא מפריע לו הדברים האלו, פשוט עומד... שמע, לא הייתה פעם שהסתובבתי במסדרונות הכנסת שהוא לא הסתודד עם אריה דרעי אם הוא היה בסביבה. נכון, הם מאוד נכון, מקורבים, נכון. היו חברים מאוד טובים, שיתפתם פעולה ברמה הפוליטית. נכון. לזה התכוונתי שותפים לדרך, אני מנסה להבין מה זה כל האמוציות האלה והטינה והשנאה, בעיקר לא מצידו, תנסה להסביר לי אתה. הוא יש לו מטרות, את המטרות שלו, ואין לו מה להגיד כדי להסביר את עצמו, הרי... הרי בוא נאמר, בוא ניקח בחשבון שנגיד היה עכשיו עוד חודשיים אפשרות להקים ממשלה. זאת אומרת, המסיבת עיתונאים הזאת הייתה צריכה לחכות לעוד חודשיים. מה היה קורה? מה היה קורה? אותו דבר. אותו דבר, כי בעצם מה שנוצר פה היום, שיש שחקן שנמצא כביכול באמצע המפה הפוליטית, אוקיי. שלקח קולות ימין, כי הוא נקרא ימני, ועומד באמצע, מבחינתו, ממשלה עם נתניהו לא באה בחשבון כי הוא רצה להדיח אותו, לכן הוא גם פירק את הממשלה פעמיים ושלושה. מבחינתו ללכת עם המפלגות הערביות זה גם לא בא בחשבון, והוא יודע שהוא בדדלוק, הוא לא לכאן ולא לכאן, והוא ממשיך לשחק עם כולם, ולטרלל את כולם, וכשאין לו מה לומר... כן, זה ניתוח פוליטי אינטליגנטי, אבל... וכשאין לו מה לומר, אז הוא עולה ומשמיד ציבור בציבור, ועושה אש כביכול, יש פה איזה מלחמת דת במדינה, שאני לא מכיר אותה, ואתה לא מכיר אותה, יש חילוקי דעות פה ושם, אבל... כאילו יש לי מלחמת דעת, הופך את כל החרדים לאנטי-סיונים, לנטורי קרטה, לסאטמר. פשוט הזוי, פשוט הזוי. אז בן אדם יכול מול מיקרופון לעשות מה שבא לו, וכולם רצים אחריו. זה מצב לא נורמלי, וזה מצב שבאמת לא נוכל להגיע לשום מקום. תחשוב שבתקופת שמיר פרס, שהגיעו לממשלת אחדות, היה איזשהו גוף כזה באמצע עם 7-8 מנדטים, שהיה מטרלל את כולם, לא היו מגיעים גם אז לממשלת אחדות, גם אז היו צריכים להגיע לעשר בחירות. תשאר רגע, בוא נחזור רגע לברדוגו, אמרת אסון קודם, אתה לא מתבטא כך בדרך כלל, יעקב, למה התכוונת? תראה, אני חי את החברה הישראלית, בתפקידים ציבוריים, השסע אתמול שעשה אביגדור ליברמן, בין העולים מברית המועצות, שותף מייצג, לבין החברה החרדית, תחשוב על חייל עכשיו, עולה ברית המועצות, בין לעולם ברית המועצות שנמצא עכשיו בצבא, שומע את אביגדור ליברמן. ויש איזו בעיה קטנה בענייני הגיור כזו או אחרת. מיד האויב שלו זה אותו דמות עם האף המחודד שמתגלת כסף עם שטריימל שחור, ואז יש לו שנאה תומה לשנאה של אירופה. עד כדי כך? בוודאי. הנה אתמול את אביגדור ליברמן. תאר את החרדים. אני אומר... יעקב, אני מתחנן שתזוז קצת עם הטלפון, אני לא רוצה להפסיד את המילה שלך. עכשיו אתה שומע? כן. אני אומר, עומד אותו חייל ומתאר לעצמו ממש תיאור של מדינות אירופה שאנחנו לא רוצים לזכור אותם. ולך אני אומר, יש חלקים נרחבים שבהם כחול לבן, אביגדור ליברמן, שיש לנו, אתה יודע, לאנשים נטייה, אני לא בעד החרדים בכל, אני לא חרדי. אבל באותו רגע אתה זורק אותי מיד להגן על הצד הזה ולייצר שם מציאות של קרב. אני אומר לך שדיברתי אתמול, לא סתם מדבר, אחרי, כדי להבין את התחושה שלי, עם כמה חברים עולים מברית המועצות, שהצביעו אביגדור ליברמן, שמאוד בקשוח שלהם, אני גם קרוב לחלק גדול מהם, והתחושה שעכשיו אני מתאר לך, הם אולי לא הבינו, אבל זה מה שהם תיארו לי.
הם תיארו לי את החרדים כגנבים, את החרדים כמוצצים, עוד דקה אחת מצמידים להם דם. אני בבהלה אישית מאותו רגע בעניין הזה, ולא דיברתי עם אחד, דיברתי בכוונה עם חמישה, כן. ארבעה מהם תיארו לי את אותו דבר, ואני אומר גם לחרדים, גם לחרדים יש כרגע איזה נקודה שצריך להסתכל עליה, אבל אנחנו בעיניי בקרע עצום בין החרדים לבין מי שאביגדור ליברמן מייצג, וזה באמת אסון לחברה הישראלית. טוב, משפט סיום של כל אחד מכם, קודם כל יעקב אשר, התייחסות לדברים האלה? רק מחזק את מה שאמרתי, ואני חושב שהציבוריות הישראלית צריכה להקיא את האיש הזה ממנה, בגלל שהאיש עובד בלי אג'נדות ובלי השקפת עולם, בעצם כל מה ש... אבל אחרי הסיבוב השלישי אליו... יש סיכוי שתשבו איתו שוב, נכון? הרי בפוליטיקה הכל אפשרי, זה לא איזה עכשיו גט... בוא נאמר, אם תהיה סיטואציה כזאת, זה יהיה ממש גועל נפש לעשות את זה. אני חושב שהבעיה היא לא רק בעיה... אתה חושב שצריך נוכח מה שקרה לפסול ישיבה איתו מעתה ועד עולם? עזוב לפסול, אנחנו לא פוסלים. אני חושב שהוא פסל את עצמו לא בגלל הקטע החרדי. בגלל ההתנהלות הזאת שלו, האיש מפרק ומרכיב את המדינה כבר שנה שלמה. אוקיי. שנה שלמה, האיש נהנה. תגיד חבר הכנסת יעקב אשר, אני מאוד אוהב את משה ליאון, ראש עיריית ירושלים. הוא חבר שלי אפילו, אני מגדיר אותו. גם אני. אבל הנה עובדה, אתם משתפים עם הפרוקסי של אביגדור ליברמן, על כל דבר ועניין, אתם משתפים פעולה בעיריית ירושלים. זאת אומרת, אתם הרי יכולים אחר בבוקר לכנס ולהגיד לו עם כל הכבוד לנו אליך. אנחנו באנו בחבילה אחת, משה ליאון, אחת משתיים. או שאתה מתנער מהאיש הזה, כי בעצם אתה פרוקסי שלו, או שלחילופין, אנחנו נעשה את מה שמתבקש. ואני אומר לך, אני מאוד אוהב ולא רוצה לפגוע במשה ליאון אבל, בגרם, אבל כרגע... אם הייתי חושב שלמשה ליאון יש השפעה לליברמן בטירוף הזה שהוא נמצא, אז אתה צודק. תחשוב. אבל אין לו שום השפעה. אף אחד מהאנשים שלו במפלגה לא יודע כלום. הוא יושב בעצמו, משחק לגו עם עצמו ועורף מדינה שלמה. טוב, חייבים להסתפק בזה. יעקב אשר, תודה רבה. יושב ראש יהדות התורה, יום טוב. ברדוגו, 21 ימים. משפט קצר. יש סיכוי להקמת ממשלה? כן או לא, אם אתה יכול ופירוט. לא, אין סיכוי? ב-12 בצהריים, אתמול הייתי אומר לך, יש סיכוי גדול שתוקם ממשלה ב-21 יום. מיד לאחר הנאום של ליברמן, אז אני אומר, אין סיכוי, ליברמן לקח אותנו לבחירות, ליברמן בנאום שלו לא נותן שום סיכוי להרכבה כזו, רק אם דבר אחד, אם יתעשת בני גן, אם הוא יחליט לפרק עכשיו את כחול לבן, את מה שיקרה לו לאחר הבחירות, כי תתפרק אם הוא לא יזכה, כן. אם הוא יפרק את כחול לבן, יש ממשלה. אוקיי, קרני, משפט אחד קצר. אז אני אגיד לך את זה במילה, לגבי סיכוי להקמת ממשלה, לא סימן קריאה. לא סימן קריאה. יפה. יעקב ברדוגו, יובל קרני, תודה רבה, יום טוב, להתראות.